רוצה לתת עוד כמה שיותר. כמה שיותר תמלא את המשכן בטוב וביופי, ובבדים טובים, ובטעמים טובים, ומה שאתה רוצה, אבל רק אחרי שתי הקומות האלה. עוד שתי שאלה ככה לקראת סיכום. מי שמסתובב באירופה, מסתובב בכל מיני מקומות ורואה בתי כנסת, אז הוא רואה שני סוגים. ישנם בתי כנסת כאלה עלובים, נדכאים, קטנים, של איזה משהו גלותי קטן כזה של יהודי מפוחד שבנה לו איזה משהו קטן לא להרגיז את הקיסר. יש מקומות שאתה רואה שבנו משהו מפואר או מהודר, כמעט במקומות מסוימים דומה לשהוא כנסייה לידו, כדי להראות את הפאר וההדר, וגם אנחנו יכולים משהו כזה יפה. בתפיסה היהודית, ואני בכוונה מקביל את זה לזהבים ולכל אותם חומרים יפים שיש, האם בית כנסת צריך להיות משהו שבאמת הצניעות יפה לו, קטן, שקט הרי, כי בסך הכל התוכן חשוב ולא הבניין ולא הזהבים והחנוכיות והמנורות והשלטים של התורמים, או שחלק מהכבוד הלאומי שגם לי גדול ויפה ונוצץ ומוזהב כמו הכנסייה מצד השני של הרחוב. מהר אני אענה כדי שיהיה מספיק זמן. המשכן היה קטנצ'יק. כמה שאנחנו מדמיינים אותו, הוא היה קטן, וכשנכנסים פנימה, לתוך מקום הארון, איפה ששמים את הארון, אתה, הכל מילימטרי, 2.5 אורכו, 2.5 קומתו, הקרובים מלמעלה, ואז אתה עושה את הקרוב מזה, וקרוב מזה, פורסי כנפיים, זה אלה, ונתת את הכפורת, ונועדתי לך שם, ואתה מנסה לבנות את זה בלגו, ולעשות את זה, אין לך מילימטר רווח, אין מקום לזוז. קטנצ'יק. אתה הולך למקדש של שלמה, בהפטרה של פרשת תרומה האורגינלית, אתה הולך לבית ענק, איזה תיאורים, הבית אשר בנה שלמה, 60 אמר אורכו, זה במאות אחוזים גדול מהבית, מהמשכן. אומרת הגמרא, סיפור נפלא, אתה זוכר שהתחלתי את הכל עם התפרצות האהבה וגבורה שמצמצמת אותה. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אחד החכמים הלך לשוק, ושמע בעל בסטה, אומר לחבר שלו, שמע, אל תשאל, פעם הייתה אהבה אצלי בבית. גרנו בקרוון, אמרת קרוון, בגלל זה צחקתי. גרנו בקרוון, היה חדר מילימטרי, המיטה שלנו הייתה קטנטונת, אהבה הייתה עצומה. היום אנחנו גרים בווילה, יש לנו חדרים, חדר שלה, חדר שלי, יש מקום לכולם וצפוף משגע אותי. כך הוא מספר, הולך אותו חכם, חוזר לישיבה, אומר לחבר'ה, תשמעו מה שמעתי. אז הוא עונה לו חבר שלו, אתה בכלל לא מבין מה אתה שמעת. אתה שמעת דבר תורה. אז הוא אומר, זה דבר תורה, שמעתי לאבסטור. אמר, לא, לא. אתה שמעת את ההבדל בין המשכן של משה לבין המקדש של שלמה. הגודל יכול להיות פנטסטי, אבל אם אין אהבה בפנים, אז אין כלום בפנים. יכול להיות נורא נורא צפוף, אבל כשיש אהבה, יש מלא מלא מקום. ולכן אומר התרגום יונתן, על ועשו לי משכן, שכנתי בתוכם, זה למקדש, שכנתי בתוכם, הוא מוסיף שתי מילים, ולא באלימותה. לא באלימותה, לא באלימות. תעשה את זה בעדינות, גדול, קטן, אבל לא באלימות. תעשה את זה עם אהבה, ואז אתה תמצא מקום להכל. יפה, הרבי, אני חושב שמהדברים שלך ומהלימוד של הפרשה עולה בכלל האתגר הגדול הזה היהודי של להצליח לקמת בחף תחושה של קדושה ותחושה של רוחניות שהיא פושטת את כל מתפשטת על כל העולם לתוך מבנה, לתוך מתקן, כמו מוזיקה. מוזיקה היא חסרת גבולות, אתה שומע מוזיקה והלב פורץ את כל הגבולות, ואתה צריך לתחום אותה לתוך תווים סולמות. ולתוך סולמות ולתוך מגדרים כאלה ואחרים. ואתה לוקח פה עם שיצא רק עכשיו במצרים, ומשה עולה להר, והחטא העגל למטה, ואתה אומר לו, קח את כל התחושות שלך, את כל מה שראית, ותשמור מרחק, ותיכנס, וזה מוגבל, וזה מוגדר, וזה מצומצם, וזה תחום בשעות. זה כמו שאדם יגיד אשתו, אני אוהב אותך בין 2-4, זאת אומרת, או שאנחנו אוהבים ואז אין גבולות או שלא אוהבים, ואז צריך לעשות תור לקופת חולים. החיבור המיוחד הזה של מבנה, מתקן אגב, שמפרקים אותו, אז נגמר הכל. הרי יש קרשים, כשהם עומדים קדוש, כשהם מפורקים, זה חלל אוויר. כל השילוב הזה הוא איזושהי חוכמה יהודית שצריך לפענח אותה, איך יוצרים ואיך יוצקים פתאום איזושהי קדושה במקום, במרחב, בחלל, באוויר, דבר שלא היה שם קיים זה, קודם. יש לנו אדר א' ואדר ב', ויש לנו 4 פרשיות של משכן כדי להמשיך לפענח את הסוד הזה. והנה רמזת בדבריך שאנחנו נכנסים היום לראש חודש אדר א',
ועדיין, אמנם מי שנכנס אדר ב' מרבים בשמחה, אבל אין איסור להרבות בשמחה גם באדר א', תודה לך. הרבני, תודה גם לכם, חודש טוב. הנה, חודש אדר א', זה אומר שאנחנו כבר אוטוטו עם ריח של שמחה, ריח של פורים, ריח של משלוח מנות, ובעזרת השם מתוך השמחה של אדר א', נגיע לשמחה של אדר ב', ואפשר כבר להשתדל, להיזהר עם החמץ, ככה נוהגים לומר, לקראת פסח. פיה פתחה בחוכמה, כתוב שגם הנשים משותפות לבניית המשכן, מתוך ספר משלי, צמד רעים ישיר, היו בטוב, בנעימים, בבריאות ובשמחה, שבת שלום.